שלום חברים, כאן איציק מ-MOE, ואני סוף סוף עושה את הסרטון שכל כך רציתי לעשות, על הסין שעבדתי לו שנתיים. אנחנו נתחיל מסתם סיור היקפי של הסינט. זה הווליום קונטרול פה בצד. זה הטיוב, ה-12U7, שדולק לו. המגן טיוב. פרונט פאנל, קופסה די גדולה, כן. חלק האחורי יש פתחי עברור, כמו שאתם רואים, ידית פתיחה ששמתי פה. פאנל אחורי, יש לנו את הפאוור סוויץ', את המיין אאוטפוט, אאוטפוטס, אינפוטס, כמו שאתם רואים, כולל מידי. נעבור לחלק הפנימי. אוקיי, נקטע אור, כל המודולים, כל החיוות, כל הדברים, זה VCO, זה הנויז, זה הגליידים, המודולים הקטנים, זה המידי ל-CV, זה הארפ 2600 VCF, זה הסטיינר פארקר VCF, ספק כוח של הטיוב, ספק כוח כללי, זה אנבלופים של רולנד סיסטם 100, זה המכפיל מטר של הטיוב, וזה המודול של הטיוב, כולל הספק שלו, מעביר ל-DC, פילטר, סליחה, ומיקסרים, בקיצור, עולם שלם. נסגור אותו. נמשיך. אוקיי, אז מה יש לנו בסינט? בסינט עצמו, יש שני VCOים, שתי צורות גל של SOWAVE, יותר נכון RAMP ו-SQUARE, זה הווליום שלו. יש בורר שלוש מצבים כאשר האמצע זה OFF, שמאלה זה SO, ימינה זה SQUARE, אנחנו נשמע אותם עכשיו. So, square, של ה-ARP 2600. זה הפריקוונסי. יש לו גם עקבה אמצעית, לא יודע אם תצליחו לשים לב. אז הוא נתקע פשוט באמצע, ככה שאני יודע שאני תמיד באמצע. לפיינטיון אותו דבר, פולס וויד, פולס וויד מודוליישן, שיש אותו בשתי אופציות, פולס וויד מודוליישן סורס או מאנבלופ או מ-LFO2. אותו דבר גם ה-VCO השני. כמובן שיש עוד צורות גל על ה-ARP 2600 המקורי, אבל החלטתי לא לשים אותם פה, שמתי אותם פה כאופציה למודוליישן, פה באאוטפוטים, כך שאם אני רוצה נגיד או טריינגל או סינוס, אני פשוט מעביר את זה לאקסטרנל אינפוט, ועם הווליום אני פשוט שם ומנגן מה שבא לי. זה בגדול. עכשיו נעבור לנויז. נויז, יש לנו white noise, pink noise של יוסינט. סאב אוסילטור של SH101, שהוא גם, יש פה איזה פיצ'ר קטן מאוד מעניין. מינוס 1, מינוס 2, יש אותו גם במצב סינוס. עכשיו אני אספר לכם על זה קצת. אני רציתי, ראיתי פעם ראשונה במיני ברוט שהמעצב איב עשה לא רק סאב אוסילטור של סקוויר, גם הוסיף שם סינוס, וזה ממש ממש אהבתי. כשניגנתי על המיני ברוט ממש אהבתי את זה, ורציתי לעשות את זה גם אצלי, ולא ידעתי איך לעשות את זה, אז חשבתי אולי לעשות את זה דרך לופס פילטר, ככה אני אחתוך לו את כל ההרמוניות של הסקוויר, ואז יישאר לי רק גל סינוס.
האמת שזה עבד נהדר. עשיתי גם keyboard tracking, ככל שאני עולה בתווים, ככה הקאט-אוף נפתח יותר, אבל ביחס ל, אז זה אומר שעדיין זה נשאר ללא הרמוניות ונשאר גל סינוס. אני אתן דוגמה. זה הסקוור, וזה הסינוס, אני אנגן אותו קצת. ביחד זה נשמע כך. אוקיי, אז יש לנו עכשיו גם מודוליישן. עשיתי פה מודוליישן גם כן קצת מתוחכם, כאשר יש לו בורר שלוש מצבים, כאשר אם הוא נמצא על VCO 1 זה אומר שהמודוליישן יהיה רק על VCO 1, למטה זה VCO 2, ובאמצע זה על שתי ה-VCOים עושה מודוליישן. ניתן דוגמה. עכשיו זה על שתי ה-VCOים. עכשיו זה רק על הראשון. עכשיו זה רק על השני. ושוב על שניהם. אני אסביר למה עשיתי את זה. יש פה את הסינק שאני מאוד אוהב. מי שמקבל את הסינק זה VCO 2. ואני מאוד אוהב את הסאונד של הסינק. וחשבתי גם איך תהיה אופציה לשחק איתו. אז רציתי לעשות רק לסינק מודוליישן. אם זה אנבלופ, אם זה LFO, לא משנה, זה פשוט נשמע נהדר. נשמיע לכם. מודוליישן רק על רק על הסינק. מעולה. טוב, אנבלופ זה אנבלופ. אנבלופ זה אנבלופ, יש לנו את ה-FM Mount, ה-FM Mount הוא לא דבר של מה בכך, VCO 2 מקבל את ה-FM Mount, אבל לא עשיתי אותו פשוט FM וזהו, עשיתי זה קצת יותר מעניין. יש לי פה בסקשן של המודוליישן, באינפוט, את ה-VCO FM 2, VCO 2 FM Input, וזה ה-Mount שלו. ועכשיו יש לי את כל הצורות גל פה למטה, פשוט להפנן את ה-VCO, שזה גם עובד ונשמע נהדר. ניתן איזה דוגמית קטנה. ניקח סתם את ה-SOWAV. נכניס אותו ל-VCO 2. כרגע אין כלום. אוקיי. את הפואנטה. זה בגדול, אני יכול להפנין את זה עם
הכל, כל הצורות גל פה, שזה ממש מגניב. נעבור עכשיו נעבור לגלייד. גלייד, יש לנו גלייד מאוד מאוד מעניין. לכל VCO יש גלייד משלו, יש אוטו גלייד ויש גייטד גלייד. מה זה אומר? זה אומר שבמצב של אוטו גלייד, אם נשים את VCO 1, אני אנגן עכשיו. הוא ייתן לי גלייד כמו שאתם שומעים. עכשיו אם אני במצב של gated glide, הוא לא ייתן לי glide, רק אם אני לוחץ על tab, משאיר לחוץ, לוחץ על tab השני במקביל, רק אז הוא ייתן לי את הglide. לקח לי הרבה זמן להגיע למצב הזה, אבל זה עובד נהדר ואני ממש מרוצה מהתוצאות. כמו שאמרתי, לכל VCO יש גלייד משלו. נלך קצת למידי, שזה ממש מגניב, זה אחד המודולים הכי מגניבים במכשיר. יש לנו מצב של מונופוניק, זה אומר שהוא מנגן את שתי ה-VCOים ביחד, וזה יוצר יוניזון, זה כך. מצב אחד פולי, זה אומר שהוא מנגן פרפוניק, פוליפוני בערוץ מידי אחד, שזה כך נשמע, פשוט לנגן שתי תווים ביחד. ממש מגניב. ומצב של 4 פולי, במקרה שלנו זה 2 פולי, יש לנו רק 2 VCO, אבל זה לא משנה, זה אומר שהוא מנגן 4 ערוצי מידי שונים. אם היה לי פה 4 VCO, יכלתי לנגן כל ערוץ מידי בנפרד, 4 תפקידים שונים של מ-4 VCOים. זה ממש נחמד, אני אראה לכם איך זה עובד, בגדול, אשמיע לכם איך זה עובד, יותר נכון. יש לנו תפקיד ערוץ מידי עם תפקיד אחד, לצורך העניין, שזה זה. יש לנו פה בקיובייס. עכשיו יש לנו תפקיד שני ב-VCO שני. ושניהם ביחד, זה שתי ערוצי מידי שמנגנים שתי תפקידים שונים, ועכשיו שניהם ביחד. כמה מגניב זה יכול להיות. יש עוד מלא פיצ'רים מגניבים במידי לסיבי הזה, אבל לא נכנס לזה עכשיו. אני חושב שזה המידי לסיבי הכי טוב שאני נתקלתי בו אי פעם, ממש. הקוד הוא קסטום, נכתב במיוחד בשבילי, על ידי דמיטרי מרוסיה, וזהו. אתמול דווקא עשיתי איזה מוד קטן שהוא הוסיף לי, שנקרא ריטריגרד על מצב גלייד. אם אני רוצה נגיד ללחוץ כמה תווים שעשה לי גלייד, ואני רוצה אחרי ללחוץ עוד תו, שהאנבלופ עצמו לא ימשיך ויתפייד, ויתן לי ריטריגרד, ממש יפיל לי שוב מחדש את האנבלופ, שזה ממש ממש מגניב. נעבור ל-VCF עם עצמם, יש לנו שתי סוגים של VCF. יש לנו מולטי בנד פילטר, סטיינר פארקר פילטר, שמעצב הוא גם כן איב, זה אותו פילטר שהוא יצר במיניברוט, רק אני עשיתי איזה כמה שינויים קטנים שיותר נכונים לסינט שלי. לואו פאס, בנד פאס, היי פאס, אול פאס. יש לנו פריקוונסי, יש רזוננס, הוא מגיע לסלף אוסילשן מאוד מפגר, לא שגרתי ולא נורמלי. דוגמה.
לא נחמד, ואנחנו אוהבים לא נחמד. Envelope זה ה-Mount, וזה ה-Modulation Mount, ויש LFO, לבחירה LFO 1 או LFO 2. הפילטר השני זה של ARP 2600, גם כן מאותו מעצב, של EVE. יש לנו פה, זה הלופס פילטר, מינוס 24 dB, יש לנו 1 וולט פר אוקטבה, שאני אוכל לנגן את הסלף אוסילשן עצמו, אבל עשיתי פה, לא כיוונתי אותו בכוונה, רציתי שהוא יהיה דיסרמוני לחלוטין, ולא יושב כאילו ממש על התווים, כדי לקבל תוצאות ממש מגניבות מהסלף אוסילשן, ועוד מעט אני אדגים למה אני מתכוון. יש לי בורר פה שמעביר עם LED אינדיקטור שמעביר לי בין פילטרים, בין הפילטר הזה לפילטר הזה. זה גם נתב כאילו לסאונד ונתב לדים ונתב לעוד איזה כמה דברים. טוב, יש לנו קאט-אוף רגיל, רזוננס רגיל, אנבלופ, מודוליישן, LFO 1, LFO 2. סלף אוסילשן כבר אמרנו. כמו ששמת לב זה בגיין מאוד גבוה. בכוונה עשיתי את זה כך, כי אם אני רוצה אני פשוט אנמיך, אבל לא רציתי שהוא יהיה מוגבל בשום אופן. זה ה-VCFים. נעבור לאנבלופים, יש פה שתי אנבלופים של הולנד סיסטם 100, שאני מאוד מאוד אוהב, הפאסט שלהם הוא מאוד פאסט בתגובה, והסלור שלהם הוא מגיע העתק לבערך 13 שניות, גם הדיקיי וגם הריליס, זה ממש מגניב, יש פה מצב של הולד. הולד אומר שאני נותן מתח ל-VCA ישירות, ואז ה-VCA פתוח תמיד לנצח. לדוגמה, עכשיו שמתי נגיד את ה-SOWAVE עצמו, וההולד נותן מתח ל-VCA, ואז הוא פותח את ה-VCA. עכשיו, אם נגיד אני מכבה את ההולד, אז ה-VCA צריך שאני אלחץ על קליד בשביל להיפתח. שזה הזדמנות להראות לכם את הדיקיי ואת העניינים ואת הכל. טק. עכשיו המצב הארוך, slow, ומאוד ארוך. אמרתי לכם בערך 13 שניות וחבל לנו על הזמן, שזה ממש מספק וממצא. יש לנו את האנבלופ הזה, אגב, מוקדש אך ורק ל-VCA, רק ל-VCA. האנבלופ השני הוא לשאר, לכל הסינט, ל-VCFים, ל-VCOים, למודוליישן, להכל. יש לנו פה את ה... גם כן fast, slow, normal ו-invert. נעבור מהר ל-LFO, יש לנו LFO של אמפוס. טריינגל וסקוור, הוא מגיע לסלף אוסילשן, למצב שהוא ממש מדבר, אני אתן דוגמה. Yeah.
הבנתם את הפואנטה. אז יש לנו high, low, את הרייט עצמו, ויש לנו דבר, LED אינדיקטור, ויש לנו דבר מגניב, ובאלפו שהוא מוציא את ה, הוא מוציא פולס במהירות של ה, של הסייקל, של הרייט עצמו. אז הוא אומר שאני יכול להטריג את האנבלופ, ואני יכול להטריג את ה-LFO, יש לו גם סינק אין ל-LFO, ל-LFO אחד יש סינק אין, ואז לסנכן בין שניהם במהירויות. נעבור ל-LFO השני, LFO השני זה מבית גם כן יוסינט של איב, יש לנו רייט, היי, לואו, חמש צורות גל, FM input, שזה ממש דבר מגניב, לא נתקלתי בהרבה LFOים שיש להם, שיש להם FM input, ואני אדגים מה זה עושה. אם נגיד אני לוקח את ה-envelope out ומכניס אותו ל-LFO FM, נעלה אותו פה. עכשיו לצורך העניין ה-envelope משורשר ל-CV input, ל-FM input של ה-LFO 1, ואני אדגים לכם מה הוא עושה. אם אני לוחץ, אם אני לוחץ על קליד מסוים, אוקיי, עכשיו שמתי אותו על רייט כזה, על הרייט הזה. עכשיו הדיקיי נותן לו להתחיל ממש ממש מגבוה, ממש במהירות היסטרית, ואז הולך ונהיה איטי יותר. לדוגמה, זה ממש מגניב. נעשה באינברט, זה בדיוק הפוך. באינברט הוא מתחיל נמוך, הוא מתחיל נמוך והולך ונהיה מהיר מהיר מהיר. לדוגמה, עכשיו נראה לכם את העוד שתי דברים אחרונים של הסינט, שזה ה-VCA, זה VCA של תומאס הנרי, יש פה את המודוליישן של ה-VCA, ויש פה אינישיאל גיין, שזה גיין פנימי, שזה גם מאוד חשוב, אבל לא נכנס להסברים עכשיו. יש את ה-12U7, שזה הטיוב המאוד נחמד הזה, זה פריאמפ, לא אוברדרייב, אבל אני ממש ממש אוהב את מה שהוא עושה. אני אתן לכם דוגמה של סאונד. אם ניקח נגיד את הסקוור, נדליק אותו, זה מה שעושה הטיוב, זה הבאס, רבל וגיין. כשאני נמצא פה על פול, אז הגיין לא ישפיע כל כך, אבל לא משנה. בגדול הוא עושה אחלה עבודה, אני מאוד מרוצה מהניפוח שהוא נותן. וזהו בגדול חברים, אני ממש הסברתי לכם הקצה המזלג ממש בקטנה, אני מגיע פה לתוצאות סאונד מרשימות מאוד, וזהו בגדול. אם יש לכם שאלות אני אשמח לענות. יאללה ביי.